החתול של מאיה. כתבה ריקי זקן. מאיה סיפרה לזיו שיש לה חתול חדש. זיו סיפרה לרב. מאיה קיבלה חתול במתנה. רז סיפרה לדנה שיש למאיה חתול חדש ומיוחד, יפה במיוחד. דנה סיפרה ליובל שהחתול שיש למאיה הגיע מחוץ לארץ. ויובל סיפרה לטל שלמאיה יש חתול מטולטל. טל סיפרה שזה חתול סיאמי בכלל. מאיה הזמינה את כל החברות לבוא לראות את החתול החדש שלה. גור קטן, יאללה לני, יאללה לן. והוא בא לו לבד, הוא בחר בעצמו שהבית של מאיה יהיה ביתו.